הקדוש בחגבי הסלע ביקש מאיתנו לומר כמה מילים על הבעיה הכי קשה שיש לנו בדור, בעיית הלבוש. נשים יקרות ואהובות, הגמרא אומרת בשישית קולות, בשביעית מלחמות. מצאי שביעית בן דוד בא. אנחנו היום בשנת שמיטה. יש לך את האפשרות, אישה יקרה ואהובה, לעזור לבורא יתברך להביא את הגאולה. החביבות של האישה זה הצניעות. שהמלאכים באו לאברהם אבינו, לחבב אותה, לחבב את שרה. מה אמרו לו המלאכים? איה שרה, איפה שרה, איפה היא נמצאת? אז מה אמרו לו? הנה היא באוהל. יש לך אישה צנועה, איזה כיף זה. והיום המושג התהפך. שיוצאת לבחוץ, היא חושבת כמה העיניים של אנשים אני סובב עליי, וכמה בדים נחרבים מזה, כמה אסונות קורים מזה, כמה בגידות. אין אפילו הבנה בכלל כמה שהדור הזה ירד פלאים עם כל האמצעים הזה של האינסטגרם והפייסבוקים. כל אחד מוכר את עצמו, כל אחת מוכרת את עצמה כמו דבר זול, מוכרת את עצמה בלי הבנה בכלל מה את עושה. אם היית מבינה שאת יקרה, את מרגלית, את יהלום, איך את באה ומוכרת את עצמך בצורה כזאת בוטה, בהליכה חצופה, בבגד מינימלי? איך זה אפשר הדבר הזה? אנחנו לא מדברים להיות לא יודע איזה קדושים ותאורים עד כדי כך, אבל את המינימום של המינימום של הבושה, גם זה נלקח, גם זה נעלם. יש היום כיכר שלא הרבה מכירים אותה, זה נקרא כיכר 93 הקדושות בתל אביב. זה כיכר שנקרא על שם 93 בנות יהודיות בשואה, בנות 13, בנות 14, שבאו הנאצים ממח שימם ובאו אליהם ואמרו להם שהלילה יהיה שמח. הבנות הבינו ולא הבינו עד כדי כך מה הם מתכוונים, רק הם הבינו שהולכים לעשות להם דברים לא צנועים. 93 בנות שמו רעל בפה, שמו רעל בפה והתאבדו ומתו. שגוי לא ייגע בהם, שחס ושלום לא יעשו להם מעשה לא צנוע, שחס ושלום. אז עשו כיכר על שמם, אבל מה בשמיים עשו על שמם? מה בשמיים, מה הבורא ראה? זה את, הצניעות והקדושה זה את. מה שהעולם מלמד אותך להיות, איזה מין צורה כזאת היא פרובוקטיבית, להגיד מה שיש, לומר מה שיש. יש סיפור של יוצאי קהילות מרוקו. אחד הסיפורים המרטיטים ביותר שיש לנו, הייתה בחורה, ילדה קטנה, בשם ללה סוליקה. ללה סוליקה הייתה ילדה בת 14, יפה, יפה תואר הייתה. והמלך הערבי רצה להתחתן איתה. ומספרים שהוא בא אליה ורצה להתחתן איתה. אמרה לו, אני לא יכול להתחתן איתך, אתה ישמעאלי ואני יהודייה, אני לא יכול להתחתן איתך. אמר לה, תשמעי, פה אין כן או לא. אם את מתחתנת איתי, אני בשבוע הבא בא ולוקחת לך לארמון, תהי מלכה. ואם את לא עושה את זה, תדעי לך שבשבוע הבא אני בא וגומר עלייך. נגמר הסיפור שלך בעולם. ילדה בת 14, עמדה על שאלה כמו ברזל. לקח אותה המלך הערבי, קשר אותה, רתם אותה לסוסים, ועשה לה ככה סיבובים בכל מרוקו, והייתה זב אדם. זב אדם, זב אדם, כל הבשר שלה נכרח. באמצע הדרך היא צועקת לו, ברקה, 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 תעצור. מסתכל עליה, המלך אומר לה, מה יש? נכנעת? אומרת לו, לא, אני רוצה בקשה אחרונה, לפני שאני מתה. אומר לה, מה את מבקשת ברגע הזה? וכולה פצועה וחבולה. אמר, בבקשה ממך, תביא לי מחט וחוט ונעצים, בבקשה ממך. בשביל מה את רוצה? זאת אומרת, תביא לי, זו הבקשה האחרונה שלי. אומרים שראו אותה בשעות האחרונות של החיים שלה, תופרת את הבגדים שלה לגוף שלה, דוחפת נעצים וסיכות לגוף. למה? שהוא גרר אותה עם הסוסים, הגוף שלה נהיה חבול, ואז היא יצאה מצב של חוסר צניעות. הגוף שלה התגלה. אז בגיל 14 היא דוחפת נעצים וסיכות לבשר שלה, תופרת את הגוף שלה בלי הרדמה, כדי שחס ושלום מישהו לא יראה. ופה אני פונה לנשים היקרות, איפה הבושה שלך? איפה הבושה? איפה החשומה? איפה המשהו הקטן הזה שנקרא טיפת כבוד שנשאר? איפה הטיפת כבוד שנשארה? אין טיפת כבוד, אין שום דבר. תהי צנועה, תהי צדיקה, תהי קדושה, תהיה העיניים של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ישפיע עליך שפע, פרנסה, ישועה, שלום בית, תמצאי חתן הכי טוב בעולם, ויותר מהכל תדאגי לגאולה. כל הגאולה על הכתפיים הקטנות שלך, את בת ה-16, בת ה-17, בת ה-18, גם בת ה-30 וגם הנשואה ששומעת אותי. בזכות נשים צדקניות נגאלו, ובזכות נשים צדקניות נגאל. בשיח סוד, שרפי קודש, שבח מחיי עולמו.
בתוך ניגון ערב ומתוק מחיי נשמות. כל עד נאמן בנפשו מתאווה לקדש את שמו. ברוך כבוד השם, כבוד השם ממקומו.